יפה 2026, מקצה שלישי. טוב. קופסה. 24 אינץ'. לא, זה לא רלוונטי לצלם. בסדר. זה המתח. זה המטר. יש פה 2.5. זה מטר. אוקיי, הכל בסדר. אז יש פה 1.5 מטר מה... יש פה 3 מטר. בסדר, אין מה לעשות. צריך להראות שזה 1.5 מטר, וצריך גם 1.5 מטר מפה, מהמות ל... מפה. פאני, ממות. זה הקווים של מות וקופסה. שני מטר. זה אמור להיות בגדול עד הקו הזה, כן? בוא רגע. מודד כמו... סובב את זה. מטר 90. אוקיי, יש לנו את זה, עכשיו מות. 20 פלטות של 15. יש לנו את זה. טוב, יאללה, אנחנו מוכנים, צריך רק לצלם לשיר. בואו תעשו מדידות לשיר. המטר הזה כן. מי יצלם, תגיד? רואים אותו. צריך כמעט לעמוד בבא. כולם מוכנים? אנחנו לוחצים כולנו בעוד 3, 2, 1, ללחוץ. 9, 8, 7, יבגי, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו!
6 סנצ'ים. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 יאללה, 3 סנאץ', קדימה. 1 2 3 קופסה. 1 2 3 יש עוד דקה שלמה. עוד 42 שניות. חצי דקה. 20 שניות. 10 שניות. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 זמן. תקרב קצת מאוד, פאני, קח מאוד קצת אחורה. אור, קח מאוד קצת אחורה. לא, אתה ממשיך. חבל, אור, חבל, תמשיך. כן? זה האימון. תעשה יותר לאט. הוא לא יכול לצאת מהפריים, אתה תיכנס. חצי דקה. איבגי. קח מאוד קצת ימינה, שיהיה לך יותר קרוב לקופסה. 20 שניות. אור חייב להרגיע קצב. 10 7 6 5 4 3 2 1 גו. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 יאללה פאני. 1 2 3 4 5 6 7 8 מצוין איתי. 9 אור לאט לאט. 1 2 3 4 5 6 על השיר. 1 2 3 4 אלוף, כל הכבוד. 5 6 דקה ו-17, יאללה איבגי. 1
8, עוד אחד, קדימה. איבגי.